שלום רב, דוקטור קרני פרלמן, ראשת המרכז למשפט שיתופי וטיפולי, מומחית לגישור ולפתרון סכסוכים בדרכים אלטרנטיביות, מרצה בבית הספר למשפטים במסלול האקדמי של המכללה למנהל. שלום קרני. שלום רב, איריס יקרה. אנחנו כאן במרכז ח' לחקר התחרות והרגולציה, עוסקים היום בסוגיה הגדולה של גישור. אני אומר למה זה מעניין אותי. זה מעניין אותי לא רק משום שבאופן אישי אני סבורה שהמוסד הזה הוא ראוי ואני גם עוסקת בו, אלא משום שאני רואה שהשנה הזו, התקופה הקשה הזו של הקורונה, דוחפת אנשים לחשוב על הגישור כעל מוסד הרבה יותר משמעותי ממה שהוא היה נראה אי פעם. המשנה ליועץ המשפטי לממשלה המליץ על גישורים כדרך המלך לפתור סכסוכים חוזיים בעת קורונה. וחשבתי שזה יהיה נכון לדבר עם מומחית לדבר, מומחית אקדמית וגם מתוך הפרקטיקה, שתספר לנו קצת על גישור. איך את רואה את הגישור משתלב במארג הכללי של פתרון סכסוכים אצלנו בארץ שלנו? בבקשה. תודה. אני חושבת שזו שאלה מצוינת, כי היקף של השימוש בגישור וההשלכות שלו הן מאוד רחבות. זה הרבה יותר מנקודה ספציפית אחת. קודם כל, אני ככה אולי אזכור חמש נקודות עיקריות. הדבר הראשון, שהליך הגישור הוא בשנים האחרונות החלופה, ההליך החילופי לשפיטה שבו נעשה מרב השימוש, יותר מהליך הבוררות הוותיק, יותר מהליכים נוספים חלופיים לשפיטה שהתפתחו לאורך השנים. מה הופך אותו באטרקטיבי במיוחד? כן, המאפיינים שלו שאני ככה, אני אולי אזכר עוד מעט, אני חושבת שדבר שני שאנחנו רואים זה שישנם ענפים שלמים במשק שרוב הסכסוכים בהם מתבררים בדרך זו, ולמשל ענף ההייטק. אם מסתכלים על ענף ההייטק, על כמות האנשים שעובדים בתחום, על הסכומים שאנחנו ככה עוסקים בהם, המבנים משפטיים מיוחדים שמוקמים, זה ברור שתהיינה מחלוקות וחלקם תתפתחנה לסכסוכים, ואם מסתכלים כמה פסיקה יש, היא לא פרופורציונלית. אז אנחנו יודעים שישנן מחלוקות, גם מהפרקטיקה וגם מכך שזה ברור שתהיינה, וזה בדיוק ענף שעושה שימוש רב בשל אותם מאפיינים שככה, נגיד עליהם אחר כך מילה, כן. באופן... את אומרת לנו, סכסוכים תמיד היו ותמיד יהיו, הם צפויים מתוך המסובכות של החוזים, מתוך השאלות הדינמיות שמתעוררות בתוך ענפים שונים של תעשייה, של הייטק, והעובדה שאנחנו לא רואים הרבה פסקי דין אומרת משהו לגבי הדרך שבה הם נפטרים אותם סכסוכים. נכון מאוד. אני חושבת שפה באמת, בהיבט הרחב, צריך לראות שוב את ההשלכות של הגישור. אחד מהנושאים המרתקים בעיניי הוא השינוי בתפקיד השופט, ועד כמה הגישור כחלופה בכלל לשפיטה השפיע גם על עיצוב התפקיד השיפוטי, ועל כך ששופטים היום רואים את התפקיד שלהם כמיישבי סכסוכים, ומנסים למצוא פתרונות גם לסכסוכים בהשפעת הליך הגישור, בלמידה של מתודות שלו, בהבנה שהפתרונות שהוא מציע שהם יצירתיים, שהם צופי פני עתיד, שאין בהם מנצח ומפסיד, הם יעילים ואיכותיים להרבה סכסוכים. זה מאוד מעניין. עוד השלכה, כן. אני זה אומרת, זה מאוד מעניין מה שאת אומרת, כי את בעצם אומרת, זה לא איזשהו מוסד, בואו נלך אל מוסד הגישור שיושב ברחוב לינקולן בתל אביב, על דרך הדימוי. אלא שאת אומרת שהיסודות של הגישור מחלחלים למקומות שונים של עשייה שיפוטית ואל בתי המשפט. לחלוטין. השופטים לגמרי לא מגשרים הרי, הם לא יכולים לגשר, אבל הם יכולים לעשות שימוש ביסודות של גישור. נכון, וגם אנחנו רואים את ההשלכה על תפקיד עורך הדין ועל השימוש ב...
והצורך היום של עורכי הדין להכיר הליכים חלופיים וגם לדעת לייצג בהליכים שיתופיים שמתקיימים או בהליך גישור, או גם בהליכים בבית משפט שהם מכווני הסדרים. ואני יכולה לספר שלמשל המרכז שלנו במכללה למינהל, המרכז למשפט שיתופי וטיפולי, אנחנו ממש פיתחנו קורסים וסדנאות שלומדים בהם ייצוג בהליכים מכוונים פתרון מוסכם, וזה נותן גם ידע וגם כלים, כי זה חלק מהצורך. אז אני רק אסיים בהשלכה נוספת של הגישור, שהוא כל כך מכתיב היום גם מדיניות, אנחנו רואים את זה בפגישות מהות, התפיסה הזאת שהוא באמת הליך שיש בו תפיסת חיים, שהוא גם דרך יעילה, אבל לא פחות חשוב מזה דרך איכותית לפתור סכסוכים. איכותית, יעילה למה? זאת אומרת, איך את רואה את הצד של היעילות פה? כי הוא מיישב את הסכסוך לעומקו. ואני באמת אתייחס ככה גם למה ששאלת קודם, יש להליך הזה מאפיינים מיוחדים. השיח בו הוא שיח של צרכים ואינטרסים. מה עומד ביסוד הדרישות, העמדות, הטענות, מה מישהו רצה, מה הוא קיווה, מה אפשר לעשות כדי לפתור את הסכסוך בצורה שתענה על מרב הצרכים והאינטרסים במציאות נתונה. ובחברה הישראלית, שאנחנו סך הכל חברה עסקית די קטנה, יש לכל הדברים האלה היבטים. אנחנו גם חברה מאוד קהילתית, היחסים בין האנשים, הרכיבים שהגישור יכול להתייחס אליהם, מתן קול, האפשרות לתת לאדם את היכולת לספר את הסיפור שלו, מה הוא חושב על הסכסוך, לתת לו שליטה על הפתרון, והיצירתיות. כן, אנחנו יודעים איך אנחנו נכנסים לבית המשפט, לא יודעים איך נצא, והגישור מאפשר לנו לשלוט גם על האופן שבו נצא מהסכסוך. ואולי לראות באמת ראייה הרבה יותר רחבה של אינטרסים שלא תמיד יכולים לבוא לידי ביטוי בסכסוך הקטן לכאורה, שהוא אולי קצה קרחון של משהו רחב יותר. אבל בחברה מקוטבת כמו שלנו, כשכולם רוצים לצאת צודקים, כן, כשהעקרונות הרבה פעמים הם דוחפים לאיזושהי עשייה שהיא מאוד עקרונית. אני רוצה שהצדק יצא לאור. איך זה מסתדר? כשהביאו את הגישור ארצה, לא היו בטוחים שזה יצליח. ואפילו היו כאלה שפיקפקו ואמרו, אנחנו חברה מאוד ליטיגטורית. אבל יש בגישור גם דברים שמאוד מאפיינים ומשתלבים עם האופי של החברה הישראלית. למשל, היכולת לחשוב על פתרון יצירתי, וההבנה שלא תמיד דווקא צריך לקבל את מה שחשוב לך על ידי ניצחון של האחר, אלא דווקא אם אתה מתחשב בו, אתה יכול להגדיל את העוגה ולקבל פתרון שהוא הרבה יותר טוב ומתאים. ואפילו אני יכולה להתייחס לתקופת הקורונה. מבחינת שיח של זכויות וחובות, עלתה מיד השאלה, האם תקופת הקורונה זה אירוע מסכל לפי דיני החוזים. נכון. היה לנו פסיקה סותרת של בתי המשפט, כי לא כל כך מהר המשפט רצה לומר שזה אירוע מסכל, וזה הכל באיזו תקופה של אי-וודאות. אבל אנשים היו צריכים פתרון כאן ועכשיו, לשאלה של האם הם צריכים לשלם דמי שכירות, ומה גובה דמי השכירות, כאשר העסק נסגר, ושאלות דומות. עכשיו, אם השיח עובר לשיח של שיתופי, של אינטרסים, של צרכים, לא מבטלים את הזכויות והחובות, אבל אפשר לאמוד אותם, ולחשוב על פתרון שיניב רווח הדדי עם הסתכלות קדימה, האם שווה לאבד סוחר טוב או לא, האם אפשר להתחשב ולפרוס איזה שהם תשלומים, ואחר כך לשנות אם תנאי השוק השתנו, כל הדברים האלה, הגמישות, היצירתיות, החשיבה מחוץ לקופסה היא גם ישראלית. זאת אומרת, את אומרת, משיח של זכויות, של זה שלי ומגיע לי, עוברים כאן לשיח של עלות מול תועלת, של איזו ראייה הדדית,
של להתחשב בך לא רק מתוך אהבת הזולת, אלא גם כי אני ארוויח לטווח הארוך, הסתכלות הרבה יותר מלאה. נכון. ואיזה באמת פתרונות מוצאים הסוחרים והמזכירים בימים האלה בדרכי הגיעה? זה לא נגלה את כל, את כל הסודות, אבל בהחלט מגיעים לפתרונות שאחד הדברים היפים בהליך הגישור זה שהם מותאמים לצדדים ספציפיים. ושוב, אני אומר ככה שזה עוד מאפיין של הליך הגישור, זה למשל עניין החיסיון. כלומר שמזכיר, אם יש לו כמה מוזכרים, פתרון שהוא יכול להגיע עם סוחר אחד, לאו דווקא חל על סוחר אחר. אז גם העניין הזה של חיסיון, שלא כל הפרטים יוצאים החוצה וגלויים לכולם, זה יתרון לשני צדדים, שמירה על מוניטין שמאפשר החיסיון. עכשיו, יש לנו אני חייבת לומר שמנקודת מבט של האקדמיה, הנושא של החיסיון, או בכלל יתרונות וחסרונות של ההליך הזה, נמדדים במבט רחב. כלומר, יש את התועלת שמביאים לצדדים, וגם צריך לחשוב מנקודת מבט של החברה. החיסרון של החיסיון מנקודת מבט של חברה זה דווקא שזה משתיק שיח, וגם שהפתרון אין בו משום הלכה מחייבת. זה לא משהו שמתפרסם ואנחנו ככה יודעים עליו. כן. אז יש לכאן ולכאן. אין שקיפות מלאה, אבל זה פועל לטובת השגת הסדרים קונקרטיים, פרטניים, שמותאמי תפורים, tailor made עבור ה... מדיינים הספציפיים עצמם. אבל אני ככה שואלת אם יש מספרים, אם יש איזה משהו שאנחנו יכולים לספר על הכמויות, אם זה הפך להיות כלי עבודה משמעותי, או שזה עדיין בשולי העשייה השיפוטית. אנחנו לא מכירים מספרים מדויקים, אבל אנחנו יכולים ככה, את יודעת, במבט על הקורונה ומתוך... מחקרים לא אמפיריים, נגיד שככה ערכנו וחקרנו את הנושא, אני חושבת שראינו בתקופת הקורונה, קודם כל נכונות הרבה יותר גבוהה ללכת לגישור מתוך הבנת היתרונות שיש להליך, וגם ראינו פיתוח של כל, של כל הנושא. ובעצם למה אני מתכוונת? התפתחו גם הליכי גישור מקוונים, זאת אומרת, גישור בזום. עכשיו, אנחנו מכירים נושא שלם של הליכים שנקראים ODR, Online Dispute Resolution, והיום יש אפילו הליכי שפיטה לפעמים מקוונים. קוראים לזה התוודאות חזותית, כן? בקרית, שנפגשים בזום, כן. פותחים את הזום ואפשר להקליט, בגישור אולי זה לא מתאים להקליט. כן, אז באמת... היה שימוש ככה בהליך הגישור והוא לא הופסק בגלל הקורונה, הוא עבר לנתיב אחר, זה כמובן הציג דילמות חדשות, שאלות חדשות. אני ככה רוצה לספר שממש לפני פרוץ הקורונה אנחנו במרכז ערכנו יום עיון שעסק בשאלה של דילמות ואתגרים של מיישבי סכסוכים, ובין היתר דיברנו על דילמות של מגשרים, כי בעיניי היום גם שופטים ומיישבי סכסוכים, עורכי דין, ולא פחות אנשי מקצוע טיפוליים רב-תחומיים שמעורבים היום, פסיכולוגים, עובדים סוציאליים וכולי. ודנו בכל מיני דילמות ואתגרים, לא חזינו את התקופה הזאת כמובן, אבל כבר ככה כתבו לי כמה, הנה יש, נוצרו לנו דילמות חדשות. זה באמת נושאים שמתהווים כל הזמן והם עולים מהשטח. כלומר, אפשר להתרשם עד כמה הגישור ממשיך בסימן. ממשיך לבעוט למרות המעבר לחיים דיגיטליים, כי אנחנו רואות, אפשר לראות, אפשר לשמוע, אפשר לקיים שיחות יחידניות, גם הרי הגישור מתאפיין גם בשיחות פרטניות של המגשר או המגשרת עם הצדדים, וזה, את אומרת, עושים את זה, אפשרי גם בטכניקות הדיגיטליות. כן.
קצת מאבד את ה... את המגע של התקשורת הבין אישית, הדברים האלה שגם מאפיינים את ההליך שהוא פחות פרוצדורלי ופחות פורמלי, אבל יותר... אי אפשר לצעוק ביחד, כי לא מבינים. זה יתרון. לצעוק בנפרד. זה יתרון, כן. זה כך. אז הפרקטיקה בשטח מדברת על כך שהגישור הולך וצובר תאוצה, ואני רוצה לשאול אותך, המגשרים שמצליחים, מאיזו אוכלוסייה הם מגיעים, מאיזו מקצוע הם מגיעים? זה בעיקר עורכי דין, זה שופטים בדימוס, זה עובדים סוציאליים, זה מי קשיר להיות מגשר ככה מוצלח? אז ככה, אני אנסה לענות בהיקף רחב. יש לנו את הדין. ולמעשה כן. היום יש לנו מ-2017 תקנות שניסו קצת לעשות סדר בעניין ולקבוע תנאים של הכשרה, מה צריך להיות ההכשרה של מגשר או מגשרת. היו לנו כבר בעבר תקנות שבוטלו בזמנו, ויש היום הפרדה בתקנות בין מגשרים למשל במשפחה שמצריך ידע והתנסות מסוימים, לבין מסחרי אזרחי, לבין תביעות קטנות. אז יש כללים, ברובם צריך קורס גישור, ואחר כך פרקטיקה, ככה התנסות מעשית, לבין גם מה שהשוק רוצה ומראה. אז באמת קודם כל חשוב להגיד שמגשר לא חייב להיות עורך דין או מגשרת, וישנם גם גישורים רבים שנעשים בזוג, שגם משלבים בין אנשים מפרקטיקות שונות. זאת אומרת, להתרשמותי... למשל, משפטן ומהנדס שמבין בלתי כן. בנייה. כן. ומהנדס שמבין כן. בהנדסת בניין ויכול לתת את דעתו לטענות של הצדדים בהקשרים ספציפיים. נכון, שזה עוד פעם יתרון של הליך הגישור בכך שהוא מאפשר לצדדים לבחור את זהות המגשר. מה ההכשרה שלו, מה הידע שלו. עכשיו, בגישורי משפחה אנחנו רואים מעורבות גדולה מאוד של אנשי מקצוע עם רקע טיפולי, שזה מאוד חשוב ותורם, לפעמים לבד, לפעמים יחד עם משפטן. אז זה כיוון אחד, ובאמת ההתאמה הזאת, אם זה סכסוך על עניין ספציפי שאפשר להביא מומחה לתחום, זה מאוד, מאוד שוב מייעל, וגם נותן ככה אמון לצדדים שהסכסוך שלהם הוא מובן. עכשיו, גם פה אני חושבת שיש משמעות להכשרה, לרקע הכללי, זה לא מספיק רק בעיניי, הקורס גישור עצמו, אלא כל ידע שמתקבל באקדמיה, זה יכול להיות מקורס מסוים, מתואר מסוים, מהכשרה, אז הם מאוד מאוד תורמים, וערכנו למשל הכשרות כאלה בשילוב עם אנשי מקצוע טיפוליים, ויש פה מפגש, זה שיח בין, ממשק נגיד, בין מקצועות שונים. כן, זה לגמרי אינטרדיסציפלינרי. ובעצם מה שאת אומרת לי כאן, מה שאני שומעת זה שגם בצד של המגשרים והמגשרות, האופי, הכשירות, הרקע המקצועי, גם כאן זה לא מקשה אחת. גם כאן יש עניין של התאמה לסוגים שונים של סכסוכים. נכון, זה מאוד מגוון וגם צריך להתאים לפעמים ללקוחות. מה הם רוצים, מה מתאים להם. יש ככה טווח שמגשרים יכולים לעבוד בו מגישור יותר תהליכי, יותר מאפשר, לגישור שבו המגשר ככה יותר, נקרא לזה, יוביל את הצדדים להיות מכוונים לאיזשהו פתרון. תלוי מה מתאים ללקוחות, לאורחי הדין של הלקוחות, טיב הסכסוך. כן, לפעמים יתאים להם לשמוע חוות דעת של מישהו שמכיר ומבין ועשה כבר בעבר דברים דומים, ולפעמים הם ירצו איזשהו תהליך שיבנה מסלול של פתרון, וזה באמת מעניין. בצד של התיקים עצמם, מתי הם בשלים לגישור? את יודעת, יש לי סכסוך. להביא אותו אלייך כמגשרת ביום שבו זה נולד, להגיש תביעה לבית המשפט ואז להגיע לגישור. איזה תהליך אני צריכה לעבור כדי
להיות בשלה, להגיע לגישור, להגיע לשולחן דיונים שבעצם הוא מסע ומתן, על מהלך שיש לו אופי של פשרה מסוימת, כן? אני חושבת שהיום, באמת ככה, כמו בתחילת שיחתנו שדיברנו, גישור הפך להיות שפה, הוא הפך להיות כלי. ולכן אנחנו נתקלים במקרים שמובאים לחדר הגישור, שיכולים להיות למשל מחלוקת במשפחה, שבכלל לא הבשילה לידי סכסוך במובן של כתבי טענות, אבל זה גם סכסוך עסקי. שני שותפים שחושבים מה לעשות עם דור ההמשך, הילדים שרוצים להיכנס לעסק, מעבר בין דורי במשפחה, הרבה מאוד סכסוכים כאלה שבעצם רוצים לבוא ולנסות לפתור את העניין באמצעות אותה מגשרת, מגשר, שיסייעו להם בניהול התהליך, ואז אפילו טרם שהוגשו כתבי טענות ומונע הגשת כתבי טענות. עכשיו, יש כאלה שאומרים, אנחנו קודם כל רוצים כתבי טענות סדורים ולהגיש לבית משפט, ואז אנחנו כבר יודעים את היתרונות ונעדיף ללכת לגישור, והם די בשלים מיד אחרי הגשתם לדון בעניין בגישור, ויש כאלה שלא. הם חייבים קודם להיכנס לכל התהליך האדברסרי, ורק כשהם רואים איך הוא מתנהל ואיזה מחיר הוא גובה מהם, אומרים, אוקיי, עכשיו אנחנו גם ננסה דרך אחרת. כן, יכול להיות שככל שבאמת ההליך יוטמע והכלי הזה יובן, אפשר יהיה לנצל אותו לא בסוף הדרך, כשכבר עברנו הרבה שלבים והוצאנו הוצאות כספיות, כן, זה לא רק אגררי, זה הזמן שלנו, זה שכר טרחה של עורך הדין וכך הלאה, אלא באמת בשלבים המוקדמים, עוד לפני שמתגברות האמוציות, כשאנחנו ככה בתוך תחילתו של המסלול כבר אז לתפוס את הדברים, אני חושבת שאת צודקת גם לאלמנט הזה שפעם המשפט פחות עסק בו, והיום הוא מאוד משמעותי של הרווחה הפסיכולוגית של המדיינים. איזה עלויות זה גובה, לא רק הכספיות, אלא השלכות כשתטרוד בזה, בין אם זה בניהול העסק, על מה הזמן שלך עכשיו ילך, על ניהול התובנה או החרפתה, או על איזה ניסיון לפתור אותה, ואז נתפנה לך זמן למשהו אחר, וגם כמובן בהיבטים אחרים, משפחה או נזיקין או דברים נוספים. אז נכון, ואולי גם לא הצלחתי לשכנע, וכמה זה מתסכל, איך לא ראו את זווית הראייה הצודקת לגמרי שלי, כי יש זווית נוספת, ויכול להיות שהשליטה על התהליך הזה חוזרת אליך, אם אתה לוקח, כן, מישהו שילווה אותך בתוך זה, אני לא מציעה להישאר לבד, אבל שזה יהיה איזשהו מהלך שבו יש הקשבה הדדית. אני מביא את עצמי, אבל גם שומע את הצד האחר, ואז מתכנסים לאפשרויות של הפתרון. יש דברים שהם בכלל לא פתירים, שחייבים בית משפט, שצריך ללכת. תראי למשל עכשיו, כן, התפרסם פסק הדין, כן, המאוד דרמטי של בית המשפט המחוזי בלוד, בעניין של מוחמד בקרי, כן, הסיפור הגדול של הסרט ג'נין. ג'נין, ג'נין, כן. זה למשל עניין לגישור, הדבר הזה, את יודעת, הם כל כך נפגעו החיילים, והוא עצמו יש לו את האמת שלו. אולי יש דברים שצריך להביא להכרעה שיפוטית מלאה. אז אני חושבת שלזה ככה, אולי ניסיתי לכוון שאמרתי שכשיש צורך באמת בהחלטה תקדימית, מחנכת, כי לבית המשפט יש תפקיד לא רק ליישב סכסוך, אלא גם יש לו תפקיד חינוכי. בעיקר כמובן בערכאות העליונות, שיש, כשהוא מלמד אותנו מה הכוונה בפרשנות של בן זוג, אם זה מחויב כדת משה וישראל, או יכול להיות בן זוג שחולק משק בית משותף, והוא מאותו מין וכו', הוא מלמד את החברה, הוא קובע נורמות, ויש לכך חשיבות גדולה. זאת אומרת, באותם שהן חדשות מאוד, שהן עקרוניות מאוד, כן. יכול להיות ששם אנחנו נמשיך את ההידיינות המסורתית. כן, אגב, גם כאן היו מקרים
ההכרעה מלמעלה לא יצרה את השינוי המבוקש מלמטה. אחד היתרונות דווקא בגישור, שהיות שהפתרון בא ממקום מוסכם, והוא תולדה של הקשבה, כמו שאמרת, אחד של השני, והצדדים הם שולטים על עיצוב הפתרון, אז דווקא אז, למשל בתביעות נזיקין, בתי חולים שינו נהלים בעקבות הליכי גישור, לאו דווקא בעקבות הכרעה שבאה מלמעלה. גם בהצעת חוק, עוד בזמנו, הצעת חוק שנהב, שהתגלגלה לימים לאותן פגישות מהות בסכסוכי משפחה, הוועדה אמרה שלא כל דבר שהוא נקבע על ידי השופט מבוצע, כי לפעמים החיים גדולים מאיתנו, ופתרון שיש בו תקשורת, ופתרון שיש בו ככה, הוא בא מלמטה, אותו ממלאים בהיקף יותר רחב. עכשיו, לגבי הדוגמה הספציפית שאת אומרת, אני חושבת שכאן זה ממש משתלב בשאלה שאת אמרת, גם שאלת העיתוי, כלומר, מה קרה עם הזמן בעקבות הנושא הזה, והיום אני... אני חושבת שאת אומרת מילה שאם אני צריכה ככה לדבר על מהות הגישור, זה תקשורת. זה הדבר. ולכן אולי זה כלי שהוא כל כך חשוב לחיים שלנו, התקשורת הבין אישית, התקשורת המשפחתית, התקשורת שמדברת על מגזרים שונים באוכלוסייה, על רשויות עירוניות שונות, כן? על תקשורת בין השלטון לבין הבוחרים. זאת אומרת, זה הדבר שמניע בעצם גופים שרואים אחרת להתקרב ולמצוא פתרונות מאזנים. וזה דבר שאם צריך לחשוב על איזשהו עיקרון, כן? עיקרון שהוא מלכותי. בצד המהותי יש לנו את עיקרון תום הלב כעיקרון מלכותי במשפט, בצד הדיוני, בואי נאמץ את עקרון הגישור. בואי נאמר את זה, שהגישור זו התקשורת של צדדים מסוכסכים באשר הם, לראות אחד את השני ולמצוא דרך לאיזון ויישוב הסכסוך. אני חושבת שבספרי, יישוב סכסוכים, משפט שיתופי וטיפולי, אני מנסה בין היתר לומר את זה. כלומר, אני סוקרת הליכים שונים וגם מה זה משפט שיתופי בכלל וטיפולי, אבל בסוף זו דרך וזו שפה, שפת האינטרסים נקרא לה. והנה אנחנו רואים את זה גם בתקופת הקורונה. אם יש משהו שמונחת על מערכת מסוימת, ולא שומעים אותה קודם, מה הצרכים, מה האינטרסים, זה נשמע ומתנהל אחר כך בשטח אחרת. צריך להבין ולהיות קשובים, זאת אומרת, בגישור זה לא פשרה, זה לא פשרה לשמה, אבל זה במענה לצרכים ואינטרסים של שני הצדדים, ואפשר להגיע, ואז זה מתבצע ומיושם, וזה חשוב מאוד. אני אגיד עוד משהו אחד, שאנחנו יודעים היום ממחקרים שנעשו מה זה הגינות הליכית, מתי אנשים חושבים שהליך הבירור של הסכסוך שלהם היה הוגן. זה יכול להיות גם במקום עבודה, בין שני אנשים. נכון. זה לא נמדד מהתוצאה רק. זה לא שאם קיבלתי מה שאני רוצה, אני חושב שהליך היה הוגן. לא. זה מהדרך, אם הקשיבו להם, אם נתנו להם לדבר, אם נהגו בהם בכבוד, אם הסבירו להם את הגבולות, למה אפשר להגיע, למה לא, גם אז הם אם הפתרון לא יהיה למה שהם רצו, הם יהיו הרבה יותר מוכנים לקבל אותו ולעמוד בו, אם הם חשבו שזה הוגן. הדרך כאן היא דרך מאוד מאוד משמעותית. כן. אלה דברים מאוד חשובים כך לסיום, ואולי שאלה אחרונה ככה אל המומחית שלנו. גישור חובה. את יודעת, זה משהו שהוא צמד מילים כאלה, זה כמו זה מזכיר לי, כן, כשהיינו בבית הספר, זה היה התנדבות חובה. צריך ללכת להתנדב במגן דוד אדום, או בכלבייה, כן, התנדבות חובה. זה היה ככה עם ציון. מה דעתך על העניין הזה? האם זה נכון להפנות כחלק מהתהליך המשפטי לגישור חובה? ולו כדי לסמן וי על הדבר הזה, ניסיתם? או שבאמת יש בזה איזו הטמעה של מכשיר ושל מחשבה, דרך חשיבה,
שאין ברירה, צריך בהתחלה לעשות אותו כך, בכפייה, עד שהיא תובן טוב יותר. אני חושבת שמצאנו איזון לא רע בנושא הזה של פגישות מהות, שזו המצאה ישראלית, אין את זה בעולם. בעולם יש נושאים מסוימים שיש בהם גישור חובה. זה יכול להיות משמורת ילדים, יכול להיות תביעות בין חוואים, או שאין. אבל אצלנו יש פגישות מהות, כלומר, מידע, היכרות ותיאום שבהם מספרים לצדדים על ההליך, אם זה באזרחי ונותנים להם לבחור, או כן, ביחידות הסיוע, בסכסוכי משפחה, שהם מציעים להם אפילו עוד אפשרויות. אז קודם כל זה עובד מצוין, אני חושבת, במשפחה, ואנחנו שם ראינו נתונים עד כמה זה הוריד את מספר התיקים שחוזרים לאיזה שיח מאוד אדברסרי בבית המשפט. אני חושבת שצריך לחשוב באיזה תיקים זה מתאים. ויכול להיות שצריך לחשוב על גורם ממיין במערכת בתי המשפט, שיעסוק בזה, וזה מאוד בולט שזה חסר היום. לא יודעת אם הייתי הולכת על כותרת שלמה של נגיד כל סכסוכי הנזיקין יועברו ל, אבל הייתי עושה איזשהו מיון, כי שוב יש גישור ויש הליכים אחרים, ובהרבה תיקים כדאי להפנות את הצדדים של הגישור, שלא משמע יבוא לשמע, אבל לא בכולם. כן, כדאי לנסות. כן, הניסיון הזה, גם אם הוא נראה לפעמים איזה דבר מה שנכפה, ודבר מה שהוא מעריך כביכול, הוא יכול לקצר, והוא יכול להביא גם טוב. אני מסכימה לגישה הזו. דוקטור קרני פרלמן, תודה רבה, זו הייתה שיחה מאוד מעניינת. תודה לך. נושא שאני מאוד מאמינה בו, ואני חושבת שראוי שהוא יימצא על שולחן הדיונים, ושיוכר בשיח המשפטי. וכאן ממרכז חט לחקר התחרות והרגולציה, אני איריס רוקר, מודה לך, קרני, ושנתגשר. תודה רבה. רבה, כל טוב. כל טוב, להתראות. ביי ביי. ביי.